אנחנו נדבר קצת על מעלת השבת הקדושה ומה כוחה להגן עלינו מפני המלחמה הקרובה. חכמים זכרונם לברכה אמרו בגמרא בשבת קי"ד, אלמלא שמרו ישראל שבת ראשונה לא שלטה בהן אומה ולשון, שנאמר ויהי ביום השביעי יצאו מן העם ללקוט, מה כתוב מיד אחריו? ויבוא עמלק. אם היו שומרים ישראל את השבת הראשונה שהיא השורש לכל השבתות כולן, לא הייתה שום אומה ולשון שולטות בישראל לעולם, לא היה גלויות, לא היה שום דבר. אבל כיוון שלא שברו אפילו את הראשונה שנאמר ויהי ביום השביעי יצאו מן העם ללקוט, מיד כתוב ויבוא עמלק. מה הקשר בין שמירת שבת ראשונה לבין השליטה של אומות העולם על ישראל? הבני ישכר בשבת מאמר א' סימן י' אומר, על פי הקדמה של המגלה עמוקות בפרשת לך לך תז, אמר ידוע שישנם 70 אומות בעולם, וצריכים לדעת שהם נחלקים לשני חלקים שווים. 35 אומות הם מצד שמאל של הקדושה, ועליהם ממונה עשיו הוא אדום. לעומת זאת יש 35 אומות מצד ימין של הקדושה, ועליהם עומד הממונה ישמעאל. אז 35 אומות הם אדום עשיו, 35 אומות זה ישמעאל. על כן אומר המגלה עמוקות, אלה מול אלה. אלה זה למד ה' ואלף. אלה זה למד ה' ואלף. 35 אומות והממונה עליהם, ועוד 35 והממונה עליהם, אלה מול אלה. אצל אברהם אבינו נאמר בברית בין הבתרים בבראשית ט"ו פסוק י', ויקח לו את כל אלה ויוותר אותם בתווך. מי זה כל אלה? זה פעמיים אלה, ה-35 ו-35, ויוותר אותם, ביטר אותם לשני חלקים, והכניס בתווך ביניהם את ישראל הקדושים. על כן אומר המגלה עמוקות, יום המנוחה של עם הקודש ישראל הוא בשבת, ולהבדיל אלפי הבדלות יום המנוחה של הישמעאלים הוא יום שישי, שזה מימין לקדושה, ואילו יום המנוחה של עשיו אדום זה יום ראשון, שהוא צד שמאל של הקדושה. בישראל ניתנה להם שבת קודש למורשה בתווך של הגויים. זה מה שכתוב, ונקדשתי בתוך בני ישראל, בתוך דווקא, שכן ישראל נמצאים בין עשיו לבין ישמעאל. לפי זה אומר הבני ישכר, מאחר והשבת היא באמצע, על ידי קדושת השבת ניתן לבטל את כוח הקליפות של ישמעאל ושל עשיו, שמצד ימין ומצד שמאל של קדושת השבת. על כך אמרו חכמים זכרונם וברכה במתק לשונם, אלמלא שמרו ישראל שבת ראשונה לא שלטה בהם אומה ולשון, שכן היא השורש של כל השבתות, ועל ידי קדושתה של השבת היו מבטלים את קליפות האומות עשיו וישמעאל מימין ומשמאל, ולא יכלה שום אומה ולשון לשלוט. והנה ידוע שיש לישראל לא רק מצוות שמירת שבת, אלא שמירת שבת בתוספת, מצווה להוסיף מחול אל הקודש.
זאת אומרת לקבל את השבת מוקדם יותר ולהוציא אותה מאוחר יותר. עכשיו, למה זה צריך את התוספת? כדי לבטל את שתי הקליפות של ישמעאל ועשיו, שהם שורש 70 אומות העולם. שכן על ידי המשכת קדושת השבת, על שני הימים האלה, שישי וראשון, מכוח הקדושה הזו, מחלישים אנו את עשיו וישמעאל, שהם כאמור שורש כל ה-70 אומות, וממילא, שום אומה ולשון לא יוכלו לשלוט על ישראל. עכשיו עומדת להיות מלחמה גדולה ונוראה, שאני מטריע עליה הרבה זמן. והנה זה בפתח עכשיו ממש. עכשיו, איך נתמודד? אנחנו בעורף. מה צהל יעשה? נו, שיהיה לטובה. אבל מה העורף יעשה? כי העורף הולך לספוג. מה יהיה כוחנו? גם אם נשים קפלד על הראש, זה לא יועיל. וגם אם נהיה בתוך חדר אטום, הלוואי שזה יועיל. כי הטילים שלהם הפעם זה לא קסאמים. זה טילים של טונה. זה גם לא סקאדים קטנים של פעם, 250 קילו. וזה בכמויות של עשרות אלפים. אז אם אנחנו רוצים להצליח, צריכים איזה עצות אמיתיות שמהם הקדוש ברוך הוא מתפעל ואומר בזכות זה אני אשמור עליכם. אז הנה העצה, שבת קודש, שימו לב אבל איך זה עובד. על פי האמור יבואר לנו מה שאמרו חכמים בגמרא בשבת קופיות ח'. אמר רבי יוחנן משמו של רבי יוסי, כל המענג את השבת נותנים לו נחלה בלא מצרים, דהיינו בלא גדרים, בלי מצר. זהו, מי שמענג את השבת, כל המענג את השבת נותנים לו נחלה ללא מצרים, שנאמר אז תתענג על השם וירכבתיך על במותי הארץ ואכלתיך נחלת יעקב אביך כי פי השם דיבר. וצריכים להבין מה זה נחלה בלא מצרים. הבח, הבית חדש, אחד המפרשים, אחד מהפוסקים באור החיים סימן ראש עין א', אומר שכתב תוספת שבת על יום וב לומדים מהפסוק זכור את יום השבת לקדשו. זאת אומרת, מאיפה לומדים תוספת שבת ביום שישי? זכור את יום השבת לקדשו. ואיפה לומדים תוספת על יום ראשון? מהפסוק שמור את יום השבת לקדשו. והמגן אברהם בפירושו זית רענן מסביר, מילת זכור שייכת דווקא לתוספת של יום שישי, כיוון שצריך לזכור את השבת לפני בואה, ואז ממילא לקבל אותה יותר מוקדם. מילת שמור שייכת יותר לתוספת של יום ראשון, כי צריך לשמור על קדושת השבת שכבר נכנסה, שהיא לא תסתלק כל כך מהר, אז לשמור אותה עדיין אצלנו. זה שייך לגבי התוספת שתהיה ממוצא שבת, שזה יום ראשון. ובספר תיבת גומש לפרי מגדים, פרשת ואתחנן, הוא כותב שאת התוספת של שבת לומדים מהמילה את. כתוב זכור את השבת, שמור את השבת. מה זה את? את זה תמיד לרבות. כמו שאומרים גם, גם זה לרבות, גם את זה לרבות. אז אם אומרים זכור את השבת, אז זה התוספת של השבת, לרבות עוד תוספת. אז שניהם, זכור את זה ליום שישי, שמור את זה ליום ראשון, ואז יש לנו תוספת שבת. זה שמירה גדולה שעל ידה אנחנו משתלטים על 35 מימין ומשמאל, ואין להם אפשרות לגעת בנו. זאת אומרת, זו שמירה גדולה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. עכשיו יבואר אתם מאמר חכמים זיכרונם לברכה שאמרו, אמר רבי יוחנן משמו של רבי יוסי,
כל המענג את השבת נותנים לו נחלה ולא מצרים. מה אמר המגלה עמוקות? אמר שכלל ישראל נמצאים בתווך בין 70 האומות 35 ו-35, נמצא שאנחנו נמצאים בין המצרים. אומות העולם האלה מצרים לעם ישראל, לוחצים ודוחקים אותנו למה שהם עוניינים ורוצים. אתם רואים, הישמעאלים רוצים להרוג אותנו, והעשיו והאדום האמריקאים לוחצים אותנו שלא נתקוף ולא נעשה ומגבילים אותנו. אנחנו במצר משני הכיוונים. אז מה כתוב? כל המענג את השבת, את זה תוספת. אז כל מי שמענג את השבת זוכה לנחלה בלי מצרים. זאת אומרת, לא יוכלו לעצר לנו. אז התורה הקדושה אומרת לנו בדיוק איך זכות השבת תגן עלינו מפני 70 אומות העולם. עכשיו ברור למי ששם לב, בברכת המזון אנחנו אומרים בשבת קודש, רצה וחליצנו השם אלוקנו במצוותיך ובמצוות יום השביעי. ואחר כך אנחנו אומרים, ואל תהי צרה ויגון ביום מנוחתנו. רק ביום מנוחתנו שלא תהיה צרה ויגון? בשאר ימות השבוע אפשר לקבל צרות. למה אומרים רק ביום השביעי, שאלתי צרה ויגון ביום מנוחתנו? כי אם אנחנו מתקנים את השבת, ממילא תיקנו את כל ימות השבוע. ויברך השם את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ברך את יום השביעי. אם אנחנו שומרים את השבת, ממילא היא משליחה על ששת ימי המעשה, וממילא אין שליטה לאומות העולם, כי השם שם אותנו בתווך, ואנחנו נזכה בזכות תוספת שבת לנחלה בלי מצרים. לא יהיה מי שיצר לנו. מתרץ על פי זה בני יששכר דבר מדהים שכתוב. כתוב בשבת קי"ט בגמרא, כל המתפלל בערב שבת ואומר ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, מעלה עליו הכתוב כאילו נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. ונשאלת השאלה, אם כבר העולם נברא והשבת כבר קיימת משבת בראשית, איך אם אני אומר ביום שבת, בליל שבת בערב, אני אומר ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, אני נעשה שותף של הקדוש ברוך הוא במעשה בראשית? על זה מסביר אור החיים הקדוש חידוש גדול במצוות השבת. הוא אומר שבעצם הקדוש ברוך הוא כשברא את העולם, לא ברא הקדוש ברוך הוא כוח וחיות לעולם, אלא רק לשישה ימים בלבד. ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, זהו, וביום השביעי שבת ויהי נפש. זאת אומרת, רק לשישה ימים הוא ברא את העולם הקדוש ברוך הוא, שישה ימים. אבל ברוב חוכמתו התברך ברא יום אחד שהוא יום השבת, שביום הזה הוא חוזר ומשפיע חיות לעולם כולו לעוד שישה ימים. זאת אומרת, יש שישה ימים, שבת אם שומרים זה נותן חיות לעוד שישה ימים לכל העולם. אם חלילה שבת אחת לא תשמר, העולם חוזר למצבו הקדום. וככה התחכם הקדוש ברוך הוא לברוא את עולמו, שכל העולם יהיה תלוי בשבת. וככה משפיעים לשישה ימים נוספים. אלמלא כן העולם היה חרב. כמו שכתוב, יום השישי, ויחולו השמיים בארץ בכל צבאם. זאת אומרת, אם לא יהיה, אז כל העולם יעבור מצב של קליה. והם לא רצו לקבל אותה. אם כך נמצא שהעולם היה במצב של סכנה, וישראל הצילו את העולם מחורבן. איפה זה כתוב? בפרשה בבראשית. יום השישי
ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם. מה זה יום השישי? כל שאר הימים נמנו ככה. ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. ויהי ערב ויהי בוקר יום שני. יום שלישי. יום רביעי. יום חמישי. יום השישי. למה השישי? למה לא שישי? כמו כל שאר הימים. 1, 2, 3, 4, 5, 6. תגיד 6, שישי. למה השישי? אלא אמר הקדוש ברוך הוא, תנאי התנאתי עם מעשה בראשית. כל מה שבראתי בששת ימי המעשה את כל העולם, זה היה על תנאי. אם ישראל יקבלו את התורה ביום השישי הידוע והמפורסם, זה יום מתן תורה, יום השישי בסיוון, יום מתן תורה, חג השבועות, אם הם יקבלו את התורה מוטב, אני קיים את העולם. אבל אם הם לא יקבלו את התורה, ויחולו השמיים וארץ, בכל צבאם, אני מחזיר הכל לתוהו ובוהו. לכן אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ, לא שמתי. אם לא בריתי התורה, שהוגים בה יומם ולילה, אני לא הייתי מקיים חוקות שמיים וארץ. בשביל מה בראתי את העולם? בשביל שאנשים ילכו וישמעו טרנס, שיזפזפו, שיצייצו, שיגלשו, בשביל מה אני הבאתי את העולם? אם אנשים לא מכירים את מי שברא ואמר והיה העולם, אם אנשים לא יודעים שזה לא התכלית העולם, אלא יש המשך, אם הם לא יודעים לאיזה סיבה הם נבראו, אם הם לא עוסקים בהכרת עצמם ומהותם, אז בשביל מה בראתי את העולם? לברוא את העולם בשביל שיהיה בו רק עצים ולא יהיה בו אנשים שיכירו את מי שאמר והיה העולם. היה טעם? יש מישהו שיודע מי ברא, למה ברא, לאיזה תועלת ומה? אלא בראתי את העולם שיכירו מי שאמר והיה העולם, ולמה הוא ברא, ולמה הוא טיב לבריות, ולמה היה צריך להם, ומה התכלית שלהם, ולמה נשארים לו בפרק זמן קצר, ולאן הולכים אחר כך, ומה הדין של כל אחד, ומה צריכים לעשות בינתיים, ומה התכלית. אם בן אדם לא יודע את זה, בשביל מה יש עולם? אם לא בריתי יומם ולילה שהוגים בה עם ישראל יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. מי מקיים את העולם עכשיו? בזכות מי? יש איראנים, אמריקאים, בריטים, סינים, יפנים, בזכות מי שלומדים תורה. זה צריכים לדעת גם אומות העולם. אם אומות העולם היו יודעים את מה שאמרתי עכשיו, ככה כתוב במדרש, היו שמים שני שומרים בריונים גדולים על כל יהודי שישב ללמוד תורה. עכשיו לפי זה, אם העולם עומד בסכנה, עומד לפני התמוטטות, עומד לפני תוהו ובוהו וחורבן, ועם ישראל קפץ ולקח את התורה ובזכותה העולם קיים, הרי כל העולם הזה שלו, ואנחנו אוכלים בזכות שזה שלנו, ועשיו אוכל על חשבוננו גזלן. כל אומות העולם היום אוכלים על חשבוננו. הנפט שלהם שלנו, המדינות שלהם שלנו, הכל שלנו, ועוד מעד יהיה שלנו. עתידה ארץ ישראל שתתפשט על כל העולם כולו, וירושלים על כל ארץ ישראל בקדושתה. זה רק תלוי ברגע שנגאל ואנחנו קרובים לפני גוג ומגוג. אז בזכות התורה הקדושה העולם שלנו, אבל בגלל שאנחנו עדיין חוטאים, אז לכן אנחנו עדיין בגלות, וכיוון שלא כולנו שומרים את השבת, שאם היינו שומרים את השבת אפילו פעמיים, אם ישראל שומרים שתי שבתות רצוף, מיד הם נגאלים, מיד, על המקום. לא צריך לחכות יותר. שתי שבתות. אבל לך דבר עם השמאלנים עכשיו. לכן כל מה שהם מקבלים, זה מאצלנו, מהברכה שלנו, לא משלהם. ואנחנו היינו צריכים לקבל את זה, רק אנחנו טיפשים. במקום לעשות מה שהשם אומר, היינו מקבלים את הכל.
על מגש של כסף. עכשיו אני רוצה לומר לכם, מלחמת גוג ומגוג כבר הייתה, והיא צריכה לחזור עכשיו עוד פעם, ובגדול בדיוק אותו דבר. מתי היא הייתה? אומרת הגמרא, רצה הקדוש ברוך הוא לעשות את חזקיה מלך משיח ואת סנחריב גוג ומגוג. הארי הקדוש אומר, מי זה גוג ומגוג? אומר הארי הקדוש, זה 70 אומות העולם. גוג ומגוג, תספרו את הסך של האותיות, זה 70. גוג ומגוג זה 70 אומות העולם. עכשיו, ידוע שאומות העולם כולם במלחמה זו שנקראת גוג ומגוג, יבואו על ישראל לחופשה. ויבואו כל אומות העולם ללחם בישראל. זה כבר היה. רצה הקדוש ברוך הוא לעשות את חזקיה משיח, שיגאל את ישראל, וסנחריב גוג ומגוג. ובאמת סנחריב הצליח להכניע, ובאמת חזקיה הצליח להכניע את סנחריב עם כל צבאות עולם שצרו על ירושלים. הוא צר על ירושלים, וחזקיה המלך היה מלך צדיק מאוד. הוא לא היה לו נשק, לא F-15, לא 16, לא היה לו 35, לא כיפה סרוגה, לא כיפת ברזל, לא היה לו שום כיפות, לא כלום. והוא היה צריך עכשיו להתמודד, נו, תצא תתמודד עם 370 מיליון בחוץ, נו. רק אם אתה צריך לכל בן אדם חץ בשביל להכניע אותם, אתה לא יכול בתוך ירושלים להכניס כמות כזאת של חיצים, לא יהיה מקום לאנשים. הוא לא עשה כלום, חזקיה המלך, כלום, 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 לא התכונן למלחמה, כלום, כלום, כלום. אתם מאמינים? כלום, כלום. מה הוא עשה? הוא לקח חרב, נעץ אותה פתח בית המדרש, אמר מי שלא ייכנס ללמוד תורה, ידקר בחרב. כפייה דתית. כולם נכנסו. תוך 3 שנים, כולם ידעו את כל התורה. זהו, זה מה שהוא עשה. אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה כתבת בתורה? אם בחוקותיי תלכו, והבטחת אחר כך, ושכבתם ואין מחריד, וחרב לא תעבור בארצכם, ככה הבטחת? אני עשיתי את שלי, אם בחוקותיי תלכו, הנה כולם הולכים בחוקותיך. עכשיו תקיים את שלך. אני רוצה לשכב בלי מחריד, בלי הפרעות, ושחרב לא תעבור בארצי. והקדוש ברוך הוא קיים. ירד מלאך השם והיכה במחנה סנחריב 185,000 ראשי גייסות, שכל אחד היה לו 2,000 חייל. 370 מיליון מתו בן רגע. אתם יודעים איזה שטיח פרסי היה מסביב לארץ ישראל? זהו, בלי שום בעיה. זה הייתה מלחמת גוג ומגוג. למה לא באה גולה אז? כי חזקיה המלך לא אמר שירה לקדוש ברוך הוא על הנס והמופת האדיר הזה. זהו. דוד המלך אמר שירות ותשבחות, והקדוש ברוך הוא לא עשה אותו משיח. וחזקיה עשו לו נס כזה ולא אמר שירה אחת. ככה הוא הפסיד. אז זה נדחה לעכשיו, ועכשיו זה חוזר בדיוק אותו דבר. כל אומות העולם יבואו ללחם נגדנו, וברור לכם שאין לנו מספיק נשק ללחם נגד כל אומות העולם. שרי אפילו אנשי הביטחון של היום אומרים שאין לנו מספיק נשק להכריע את האיראנים עכשיו, רק חלקית לתקופת מה, זה אם תהיה הצלחה מקסימלית
אבל אם יהיו תקלות השם ירחם. אנחנו לא מדברים על התגובת נגד, כן, רק על ההתקפה. אבל ודאי שאם היינו צריכים להתמודד עכשיו במלחמה נגד אמריקה ונגד כל אירופה ונגד הסינים והיפנים ואפריקאים וכולם, היה לנו מספיק נשק? אז איך ננצח מול 70 אומות העולם שכתוב שהם יבואו כמו שהיה בדיוק, וכתוב ואספתי את כל הגויים אל ירושלים למלחמה בדיוק כמו שהיה? איך ננצח? איך ננצח? לא עם שרירים ולא עם טנקים ולא עם מטוסים. זה נחמד בשביל הישראלים לעשות פוזה, אבל מי שמבין מה שאני מדבר, אי אפשר לגמור מלחמה ככה. את לבנון לקח שבועות, וההישגים שלנו היו עלובים, כי אנחנו היינו צבא סדיר וגדול, מעצמה שישית בעולם, ולא יכלנו נגד חיזבאללהווים, ואפילו מול עזה אנחנו עוד לא הצלחנו לסגור שם את הקסבה, מה שנקרא. אז מה? אז מול מעצמות, אתם יודעים כמה שטחים יש לאיראנים? זה כמעט יבשת. אתם יודעים כמה מקומות יש להם טילים? באלפי מקומות. בין לך אלפי מטוסים שיגיעו לכל טיל וטיל. לא פשוט. אנחנו בלי סיוע מן השמיים לא נוכל לשרוד. עד עכשיו אנחנו שורדים. זה מאי הפגיעה שלהם, אבל אי הפגיעה שלהם זה לא בזכות צהל, זה בזכות הקדוש ברוך הוא. אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. אי אפשר שיורים עלינו אלפי טילים ואחוז הנפגעים שואף לאפס. אין דבר כזה. אלא מה? יש השגחה אלוקית, וזה כשאנחנו לא בסדר. תארו לכם אם נהיה בסדר. אז מה שאתם רואים, ואמרתי כל הזמן, שאם השם רוצה הוא יכול לסכסך עם בעם, וסכסכתי מצרים במצרים. הנה אנחנו רואים עיני עינק, הלובים נלחמו אחד בשני, המצרים אחד בשני, הסורים אחד בשני, התימנים אחד בשני, הטורקים והקורדים אחד בשני, כולם נלחמים בכולם, ואנחנו בינתיים בשקט ביהוד שומעים הרצאה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יכול ויכול לגרום שחרבם תבוא בליבם וקשתותם תשברנה, והם לא יוכלו לעשות מאומה אם הוא רוצה. הרי הקדוש ברוך הוא כשבנו את מגדל בבל, מה עשה הקדוש ברוך הוא במגדל בבל? הם רצו לעשות מגדל גדול וראשו בשמיים וללחם עם הקדוש ברוך הוא, ויעמדו על המגדל ויעשו ככה וככה וגידו בוא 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 נראה אותך. מה עשה הקדוש ברוך הוא? בלה לצפתם. מה זה אומר? זה אמר תביא לי מסור, הביא לו פטיש, לקח את הפטיש שם לו בראש, זה אמר ככה, חרבש להם את השכל. כל אחד דיבר, אמר לו אהלן מה נשמע, אמר אתה מקלל, בום, זרק אותו, בלבל להם את השפה, יצא להם כללות, יצא להם זה פה שם, הרגו אחד את השני. הקדוש ברוך הוא מכניס להם סייבר עכשיו, סייבר בתוך הזה, והם יתחרבשו, יכוונו את הטיל לפה והוא יחזור אחורה, יעשה להם ככה. יש לו בעיה לקדוש ברוך הוא להסתלבט עליהם? אין לו בעיה לקדוש ברוך הוא. הם יכולים לצעוק אללה אכבר, אללה אכבר כל היום ולעוף לשמיים, אין שום בעיה. אבל צריך להבין רבותיי, צריך זכויות, שהקדוש ברוך הוא יושב בשמיים, ישחק השם ילעג למו, בשביל שהקדוש ברוך הוא יתעלל בהם, כמו שנאמר התעללתי במצרים, נתן להם 10 מכות כמו שצריך, הראה להם א' ב', הוא יכול לעשות זה שוב, וזה כתוב שיהיה בגוג ומגוג ככה יהיה, כי ימי מצרים הראינו נפלאות, בדיוק כמו שהיה ביציאת מצרים, ככה יהיה 10 מכות על הגויים. אבל אנחנו צריכים להיות ראויים. בשביל להיות ראויים צריך שני דברים מיידית, מה שלמדנו עכשיו.
תורה קדושה ללמוד ולקבוע עתים לתורה, ושתיים, לשמור את השבת הקדושה. ככה תהיה לנו נחלה בלא מצרים, ולא יוכלו לפגוע בנו מאומה. אבל מה קרה? מעשה שטן, הוא יודע את הדרשה הזאת. השטן יודע בדיוק מה הדרשה. לכן הוא מנסה שאף אחד לא ילמד תורה, והוא מנסה שאף אחד לא ישמור שבת. לכן הוא עובד על זה חזק. אבל כיוון שהוא הבין שהגיע הזמן וגוג ומגוג בפתח, והוא יודע שאם ייגמר גוג ומגוג כמו שכתוב, אז ישחטו אותו, כי לא יהיה יותר יצר הרע והשטן. הוא בילע מוות לנצח. הוא מחה השם דמעה מעל כל פנים. לא יהיה יותר מוות בעולם, וכל אחד יחיה לפחות 1,000 שנה. ואישה תלד בכל יום. בק, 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 טרק, יוצא אחד. זאת אומרת, אדם צריך לדעת, יגיעו ימים משהו, גן עדן עלי אדמות, ולא יצר הרע. אין מלאך המוות יותר. אין. אז הוא מפחד, זה מגיע הרגע. אז הוא חייב לעשות בלבלה. אז מה הוא עשה עכשיו? לקח את המנהיגים של עם ישראל ואמר להם, תגייסו את לומדי התורה. זהו, אין יותר, כולם שווים. כולם שווים. רגע, כולם שווים? כולם חייבים לשאת בנטל? אין בעיה. מה הם ערבים? הם גם אזרחים. הם שווי זכויות. דואגים להם כל הזמן השמאלנים. לתת להם, לשמור עליהם. אין בעיה. להצטרף גם. יאללה, קדימה. קח גם את הדתיים וגם את אלה. לא. לא. רק החרדים. רגע, אבל דיברתם שוויון בנטל. למה לא לוקחים אותם? כי זה עצת השטן. מה הוא אומר? אם אתה תיקח אותם, תפרק ככה את הישיבות, לא יהיה לימוד תורה, העולם יגיע למצב של תוהו ובוהו, יהיה חורבן, ואני לא אמות. והשטן ניצח. כן, אבל הוא שכח שאמנון יצחק קיים. לכן אני הכנתי סרט שמסביר את הסוגיה של הגיוס על פי האמת של התורה הקדושה. ואני רוצה שתראו את זה כרגע, 13 דקות, ותגידו לי מה אתם אומרים. האם אתם רוצים להצטרף ללומדי התורה ולשמור על עם ישראל, או לא? אף אחד לא אומר שלא צריך צבא. באמת לא צריך. אם היינו שומרים כולנו תורה, לא היה צריך, כמו בזמן חזקיה. אבל בינתיים זה לא כך. אבל בלי תורה, ודאי שלא נוכל לעמוד בשום דבר. כי לא יהיה קיום בכלל, לא לעם ישראל, ממילא לא לעולם. בואו נראה בבקשה.